חזק וברוך לרב הגאון מור דיינה דנחית לעומקה דדינה הגאון רבי אבירן הלוי רב בדין של העיר תל אביב. הוא הוציא לאור כמה ספרים על מרן בבת עינינו, שישה כרכים כמדומני, ומכתבים, איך הוא הגיע כל המכתבים, כל הפסקים של מרן שהתכתב עם כל רבני תימן, עשה על זה מחקר, לא דוקטור, פרופסור יכול להיות הדבר הזה. אשרה ואשר חלקו שימשיך עוד לזכות הרבים, וזכותו של מרן הגן עליו ועלינו, איכות תמים ושנים, בריאות איתנה עד 120. ביום תשעה באב אנחנו נוטלים ידיים עד סוף קשרי אצבעותיו. גם עכשיו שיש את המגפה הזו וכולם מזהירים ליטול ידיים ושמור על היגיינה, אנחנו הדתיים ברוך השם נוטלים ידיים בבוקר, נוטלים ידיים לפני הסעודה, נוטלים ידיים מים אחרונים, נוטלים ידיים אחרי השירותים. אצל החילונים הרבה מהם אין להם את הדברים האלו, לא נוטלים ידיים לאוכל, מים אחרונים או אשר יצא, לכן הם צריכים להזהיר, היגיינה. אנחנו לא צריכים להזהיר על זה, יש לנו נוטלת ידיים בבוקר לפני הסעודה והשירותים. עכשיו גם בתשעה באב, גם השנה, זאת אומרת, נוטלים ידיים עד סוף קשרי אצבעותיו. לא תגיד יש היום צריך היגיינה, צריך לטול את כל הידיים, אחר כך שעושה בחומר הזה, יש חומר מחטא שעושה, אחר כך אם רוצה יעשה משך היום, עושה ככה חומר מחטא. אבל נטילת ידיים בבוקר בתשעה באב נוטלים עד סוף קשרי אצבעותיו כמו כל שנה. מברכים לפני הניגוב, ככה צריך לנהוג תמיד, לברך לפני הניגוב. יש מחלוקת גדולה בפוסקים האם אדם שלא בירך לפני הניגוב והגיע לבית כנסת ואז פותח את הסידור, רוצה לברך את כל ברכות השחר, כולל ברכת נטילת ידיים. יש פוסקים שאומרים, כן, יכול. זה כל הסדר, כפי הסדר שיש בסידור. זה לא הולך התחילה. התחילה אדם לפני שמנגב, נוטל ידיים בבוקר, לפני שמנגב, מברך על נטילת ידיים. זו הסיבה שהרבה חכמים גדולים לא הקפידו לעשות כמו הקבלה. ליטול ידיים ליד המיטה. איך שהוא קם, שלא ילך הבא עמוד מנת ידיים, נוטל ידיים ליד המיטה. זה, יש בזה בעיה. מה הבעיה בזה? אדם לפעמים, בדרך כלל, הוא צריך לשירותים בבוקר. אז יוטל ידיים ליד המיטה. הוא רוצה לברך, נטילת ידיים. איך יכול לברך? אם אדם צריך לשירותים, הוא לא יכול לברך ברכה. אז מה הוא עושה? נוטל ידיים, מנגב, בלי ברכה, הולך לשירותים, אחר כך מתלבש, אחר כך נוטל ידיים, עוד הפעם, פעם השנייה נוטל ידיים מברך. שוב, זה מחלוקת, זה לא לכתחילה. מה שאנחנו עושים לכתחילה, אדם קם בבוקר, מתלבש, אנחנו לא מקובלים. יש ארמון של מלך. למטה יש שומרים, ויש כל קומה, יש עוד שומרים, ויש אלו שנמצאים קרובים למלכות, קוראים למלך. כל העם ישראל, כמו שנמצאים ככה למטה, יחידי סגולה שנמצאים ככה קרוב, שמקובלים ועושים כל דברכם, מעשים לפי הקבלה. אבל כל הציבור כולו לא עושים לפי הקבלה. ככה גם מרן נהג. הוא היה קם בבוקר, לא נותן ידיים ליד המיטה. הוא היה מתלבש בגלל הסיבה הזו, כי הוא צריך שירותים. יטול ידיים, מה זה? יברך? לא יכול לברך אם הוא צריך שירותים. ולכן היה מתלבש, הולך לשירותים, אחר כך נוטל ידיים, יברך לפני הניגוב. וגם בתשעה באב, כשנוטלים ידיים עד קשרי אצבעותיו, אנחנו מברכים על נטילת ידיים. הרמב״ם לא סובר כך. הרמב״ם כותב שביום הכיפורים ובתשעה באב שאין שם נטילת ידיים, אינו מברך על נטילת ידיים. זה דעת הרמב״ם. והבן שלו, רבינו אברהם, הוא בן יחיד שהיה לרמב״ם. הוא נולד כשהרמב״ם היה בין 48, 49, היה מבוגר הרמב״ם, והוא נולד לו לסוף ימיו. הרמב״ם נפטר בגיל 72, 73, לא אריך ימים הרבה כמו היום שמאריכים ימים. אבל זה הבן שלו הזה, היה מאוד מאוד משבח אותו, מפאר אותו, יש כמה מכתבים שהוא מספר על הבן שלו, מי זה רבינו אברהם. יש ספר מספיק לעובדי השם. חיבר אותו רבינו אברהם בעמוד י' ג', הוא כותב, נכון שאבא שלו אמר שביום הכיפורים ותשעה באב לא מברכים על נטילת ידיים, כי אין נטילה, אפילו אחי אומר, את דעתי
כן אפשר לטול ידיים ולברך. מביא ראיה מיומה עין זין עמוד ב', ההולך להקביל פני אביו, פני רבו ביום הכיפורים, וצריך לעבור מים, אי אפשר ללכת לכל מזה, אלא כן לעבור לחצות איזה נהר, הולך, אפילו שהולך עד צווארו במים, אפילו הכי מותר, כי אין לו כוונה במים האלו לשם תענוג, הוא צריך ללכת, אין לו ברירה. גם כאן ביום תשעה באב, ביום הכיפורים, שנוטל ידיים, לא בשביל תענוג, בשביל רוח רעה, בשביל תפילה וקריאת שמע, כמו שנוטל ידיים קריאת שמע תפילה, לכן צריך את הידיים ולברך. כותב רבנו אברהם, אחרי שהוא מביא את אבא שלו וחולק עליו, הוא כותב, וזהו עיון נכון ומדויק, ואילו שמע אותו אבא מרי, היה מודה בו, כמו שציווה, הווה מודה על האמת. ותמיד ראינו אותו, שהיה אפילו עם אחד הקטן של התלמידים, היה שומע אותו, היה אומר שהוא צודק, היה מבטל דעתו בפני הקטן. זה כותב רבינו אברהם על אבא שלו, על הרמב״ם, איך שהיה מודה על האמת. כמה זה חשוב שאדם מקבל את האמת. אנחנו רואים היום בדור שלנו מחברי ספרים, כל מיני אנשים, ואני מתווכח איתם, הם בעיר מוצאים הסכמה, ואני בעניינים של הלכה, אני מקדיש לזה זמן. זה לא אגדה, מסילת ישרים, זה עניינים של הלכה. ואז אני יושב איתם, ואני מסביר להם, ואני עושה, לא מקבלים. מעטים שככה יש להם את מידת האמת, לא הרבה. למה זה ככה? לא מבין למה זה ככה. התורה האמת בה, אמת כתיב בה. היא אמת, היא לא נדבקת, אלא מי שדבק בה באמת. ולא מחפש לקיים את הרזם שלו. צריך לנו הרב, יש את זה היום. זה לא היה בדורות קודמים ככה. מה שאנחנו רואים לפי הספרים של הפוסקים הקודמים, לא היה. היה פעם ויכוח בין פני יצחק אבולעפיה לשמח נפש גגין, היה ביניהם מזריב, ובדרך כלל היו הכל מחפשים את האמת. לא עושים מתוך חס ושלום נגיעות. הנה, רואים את זה מהרבם. בן אברהם, בן הרבם, חולק על אבא שלו וכותב, אבא שהיה שומע את הראיה שלי מיומה עין זין, הוא היה מסכים איתי. זה רואים מכאן גם כמוסר השכל, שאדם חולק על אבא שלו, חולק על רבו, באיזה צורה צריך לחלוק, באיזה כבוד. אם היה שומע אותי, היה חוזר בו, לא ככה למהר לחלוק. דבר, עוד דבר חשוב צריך לדעת, כשחולקים, מותר לחלוק. אין פה חס ושלום סתימת פיות, אבל צריך לחלוק עם שכל. צריך לכוון הרבה, וחוננו מיתך חוכמה, בינה ודעת. לכוון. אנחנו רואים אנשים שודבים, דברים ששטויות, דברים ממש לא נכונים, ומתעקשים עליהם. למה אתה מתעקש? תכוון טוב, מתחר חכמה מנה ודעת, ואז יהיה לך שכל, תחלוק עם שכל. לא שאנחנו רואים שסור למותר, הנה, בן אברהם בן הרבם, חלק על אבא שלו. חלק, קודם כל באיזה דרך ארץ, ובאיזה צורה, אם היה שומע, היה מודה. ודבר שני, עם שכל הוא חלק. אם היה ראיה במסכת יומר, היה חזקה, שזה לא נטילה של תענוג, רחצה של תענוג, זה רחצה של ללכת לקבי פני רבו, גם פה אצלנו, זה של קריאת שמע ושל תפילה, ולכן הוא יתיר. אז ככה הלכה, ככה דעת, הרבה ראשונים, הרבד, על המקום, בלכות תפילה, של הרבם כותב שלום וכי מתי תדעים בן שעה באב, כותב הרבד ומסיג עליו, שלא נכון. גם הרן סובר שמברכים מתי תדעים מיום תשעה באב, הגאות הרמח גם סובר כך. הרבה מגיד אני בשם הרבה גאונים שכותבים כך, גם התוספות, הספר המנהיג, גם אבו דרם, גם הרשבץ, כולם כותבים שנוטלים ידיים את שעה באב ומבחים עליהם על נטילת ידיים. גם הספר אשכול גם כותב כך, חמיף של הרבד בעל ההשגות, היה בדורו של הרמב״ם, גם הוא כותב שנוטלים ידיים, לכן אין לנו מה לחשוש. הלכה בדבר הזה לא כמו הרמב״ם, אנחנו קמים את שעה באב, נוטלים ידיים עד תוקש עצמאות, מברכים על נטילת ידיים. אחר כך מברכים לכל ברכות השחר. אם הוא צריך השירותים, אז ברך אשר רצה, אם לא צריך, אני לא מברך. כל ברכות השחר כולל ברכת שעשה לי כל צורכי. הראש מביא בשם ספר העיתור, שהוא כותב בשם איקה נמד דאמר. הוא לא אומר מי זה, איקה נמד דאמר, שביום תשעה באב, וכן ביום הכיפורים, שאנחנו חסורים מנעילת הסנדל, הולכים יחפים, הולכים בגד נעל של בד וכדומה, לא מברכים בקעת שעשה לי כל צורכי. הברכה הזו באה על נעליים. אבל כן מברך. למרות שאבל לא לובש נעליים, הוא לובש נעלי גומי, בד, אבל העולם כולו לובש. תשעה באב, כל העולם, דבר מה זה כל העולם? הדתיים, זה בעיקר. שומרי תורה ומצוות, כל העולם לא לובשים נעליים. אז זה חגיש שעשה לי כל צורכי. זה באה ברכה, באה הדבר הזה. ככה איקה למאן דאמר. בא היתור בעצמו וכותב שזה לא נכון.
בגמרא בברכות, בדף סמך עמוד ב', והוא אומר, כי שומע כל תנגול, אומר אותו נסיך וימינה, בשעה כי יסיים מנה, אומר כך וכך, יותר יסיים תפרח, כל הברכות, כל דבר, אומר, לבש את הכובע, וכל זה, זה ככה דרך העולם, אבל לאו דווקא, ואם הוא לא שמע תנגול, הוא גר בעיר, לא גר באיזה מושב, לא שמע תנגול, לא הביח אותו נסיך וימינה, מבחים, מבחים בכל דבר, הוא אומר, זה בידו הדבר, הוא יכול ללבוש נעליים, עכשיו אסור עליו, היה עוד רב יעלה. שלא משום ללבוש נעליים בגלל יום הכיפורים ושעה באב. אבל בידו הדבר, ולכן מברכים. כך כותב ספר האיתום. גם שיבולי הלקט וגם הטור, שניהם פוסקים שמברכים שעשה לי כל צורכי, גם ביום תשעה באב וביום הכיפורים. הבית יוסף מביא בשם הראש והרן, שכתבו עוד טעם, חוץ לטעם שאמרתי, מברכים מנהגו של העולם. כמו שמברכים אותו נסיך ממנה, למרות שלא שמע כל תרנגול, כל הברכות כולם, יש לכם שלא, אדם היה ער כל הלילה, השנה רבה, שבועות, מברך, מעביר חבלי שינה מעינה, אתה אומר, מה פפאי, איך אתה מברך? איזה מעביר חבלי שינה, איזה, שום דבר, הוא לא ישן, לא, מנהגו של העולם, מברכים מנהגו של העולם, המפיל, אדם מברך בלילה, בקעת המפיל, בשם המלכות, גם אחרי חצות, אפילו שהרב כתב ביחבי דעת, שאחרי חצות לא מברכים לקראת המפיל, אבל שנותיו האחרונות הרב הרגיש שאנחנו מבטלים את הברכה הזו לגמרי מעלינו. כי בדרך כלל תלמידי חכמים, בני תורה, רוב המון העם, לא ישנים לפני חצות, ישנים אחרי חצות. אז אם נעשה כמו הקבלה, כמו המקובלים, אז אין גם את הברכה הזו, עשינו את הברכה הזו. הרב חזר בו, ולמה נפסוק כמו המקובלים? עושים כמו הפשטנים, ולכן הרב פסק שמברכים בקעת המפיל בשם המלכות גם אחרי חצות. אדם בירך המפיל ולא בא לשינה. אולי ישן ביום, שתה כוס קפה, כל מיני סיבות, לא בא לשינה. הגיע עמוד השעה, הלך להתפלל. אז מה, תגיד מה שבירך המפיל זה יהיה ברכה לבטלה? בירך המפיל, לא, הוא בירך המנהגו של העולם. לכן אפילו אם הוא לא נקדם, אפילו לכי מברכים, ברכת המפיל, הוא עושה סוף דעתו עכשיו לישון. בשענה רבה, שבועות, אדם יודע שהוא לא יושן, לא יבוא איך בקעת המפיל. כשהוא הולך לישון, אז הוא הולך את המפיל. נאנס, לא נרדם, זה לא נקרא ברכה לבטלה. מברכים על מנהגו של עולם. גם כאן, שעשה לי כל צורכי, מנהגו של עולם, לובשים נעליים, למרות שאנחנו יהודים, לא לובשים נעליים בתשעה באב, אז זה מנהגו של עולם, לכן מברכים ברכה זו. מסיים הבית יוסף, סימן מבב. אבל, אין כן דעת הרמב״ם. הוא הביא דעת שבולי הלקט, דעת הטור ועוד, כותב ואין כן דעת הרמב״ם, שהרמב״ם סובר שלא מברכים שעשה לי כל צורכי בתשעה באב ביום הכיפורים. הרמב״ם משיטתו, שהוא אומר שלא מברכים כל הברכות האלו, אלא אם אדם קיים אותם. שמע תרנגול, מברך, לא שמע, לא מברך. הרמב״ם משיטתו, לכן גם כאן לא מברכים שעשה לי כל צורכי. הרמב״ם, סליחה בית יוסף, סיים ברמב״ם. משמע שפוסק כמו הרמב״ם. שולחן ערוך, בסימן מבב סעיף ח', הרמב״ם פוסק לעדיה, מי שלא שמע תרנגול, מי שלא כל קיים את הדברים שכתוב בברכות השחר, לא מברך את הברכות האלו. גם מעביר חבלי שינה מעיניי, או שעשה לי כל צורכי, לא מברך בתשעה באב יום הכיפורים. למה הוא פוסק כמו דעת הרמב״ם? אין לו את הסברה של שבולי הלקט, של הראש, של הרן, שמברכים במנהגו של עולם, או כמה שבידו. אין לו את הסברה הזו. מרן פסק כמו דעת הרמב״ם. נו, אנחנו הספרדים, בדרך כלל עושים, קיבלנו הוראות מרן. בפרט פה שזה פוסק כמו הרמב״ם, זה תרתי לטיבותה, גם הרמב״ם וגם מרן. אפילו אחי, צריך אדם ללמוד כללי הפסיקה. חשוב מאוד. בהקדמה של הבית יוסף, הוא כותב, לא באתי לעקום מנהגים קדומים שהיו לפני שפשט השולחן ערוך. מדגיש מרן ואומר, איש לך מנהג קדום, לפני שהספר שלי פשט, שולחן ערוך, תמשיכו במנהג שלכם פה בארץ. הוא לא מדבר מנהג קדום בהונגריה, במרוקו, תימן, תביא את זה פה, לא. הוא מדבר על הארץ. יש כאן מנהג קדום בארץ, כפרות. מרן כותב שזה אחרי האמורי. אדם לוקח את הנגול, זה חניפתי, זה כפרתי, ושוחט אותו. זה מנהג דרכי הגויים, דרכי האמורי, אסור. במקום זה, המנהג שלנו, עוד לפני מרן, מזמן הגאונים, 1,000 שנים, אנחנו עושים כפרות. מי שיכול עושה על עוף, מי שלא יכול עושה על כסף, אבל עושים כפרות, למרות שזה נגד מרן. גם פה אצלנו,
הרמ"א כותב בהלכה הזו שאפילו שמי שלא נתחייב בברכות השחר, לא שמע תרנגול, כל כיוצא בזה, מברך. הנה, הוא פוסק כמו הראש וכמו הר"ן. אנחנו הספרדים, בדבר הזה, למרות שקיבלנו הוראות מר"ן, עושים נגד מר"ן. זה אחד מהדברים, יש לנו כמה עשרות דברים בודדים. אני בן יצחק הבאתי את הדוגמאות, מה אנחנו עושים נגד מר"ן. אין הרבה, מתוך עשרות אלפי הלכות שמר"ן כתב, אבן עזר, חושב משפט, יורה דעה, כל פרטי הלכות, יש כמה עשרות, לא יודע כמה, שעושים נגד מר"ן. זה אחד מהם. אנחנו עושים הדבר הזה נגד מר"ן. גם מי שלא התחייב בברכות השחר, מברך ברכות השחר, כולל ברכת שעשה לי כל צורכי. כך כותב הגאון רבי יהודה עייש. הוא אומר שגם כן דעת רבנו אריזל בשער הכוונות, לברך שעשה לי כל צורכי בשעה באב. יש ויכוח בדעת רבנו ארי. החידה, בקרב יוסף כתב בהתחלה משהו אחר. בקשר גודל כתב משהו אחר. הוא כותב שהמנהג שלא כדעת מרן, אבל לגבי שאר הברכות, נותן לסחבי מנה, או אביא חבילה שינה מעיניי, זה הוא מסכים, שלא כמרן, אבל כותב לגבי שעשה לי כל צורכי, אומר שדעת רבנו אריזל, שלא מברכים את הברכה הזו, ולכן לא לברך בתשעה באב שעשה לי כל צורכי. זו אומר החידה. אז הוא מחלק בין שעשה לי כל צורכי, נותן לסחבי מנה, אביא חבילה שינה מעיניי, מחלק בין הדברים האלו החידה. לא רק הוא, גם הגאון בחיים פלאצ'י, גם הגאון הבן יוסף חיים, בעל הבן איש חי, הם פוסקים כולם שלא מברכים את הברכת שעשה לי כל צורכי בתשעה באב. ככה כתוב בסידורים של הוצאת מנצור והוצאת לוגסי, לפני שיצא חזון עובדיה. סידורים הקודמים היה כתוב שבתשעה באב לא מברכים, יום הכיפורים לא מברכים את הברכה הזו. הלקוט יוסף שיצא בשנת תשמ"א, מרן אמר לי לכתוב שלא לברך שעשה לי כל צורכים, תשעה באב ויום הכיפורים. והנה, ביום הכיפורים אנחנו הולכים להתפלל לבית כנסת הגדול, והרב בדרך היה רגיל תמיד להגיד את ברכות השחר. מכין גם את התפילה בשעת העקידה, שמגיע לבית כנסת, הוא כבר אמר את כל זה, לוקח ספר ולומד, מעיין משהו ולומד, חבל לו על הזמן. אם מגיע, היה שם עובר ליד הצפרדע, זה של הפח אשפה, היה רב עובר כביש. עומק ואיש כדי שיוכל, אחר כך חוזר בחזרה. והיה אומר את ברכות השחר, ואני הייתי שומע ואני אמין. ונראה ביום הכיפורים, הרב ירח שעשה לי כל צורכי, אני קרבתי אחריו. שגמר לברך, תולה בה, אתה חולק על הלקוט יוסף, שם כתוב, שלא מבחים, עשה לי כל צורכי בתשעה ביום יום הכיפורים. אתה חולק עליי? ותראה, אני אין לי כוח לפסוק לציבור לברך. אני דעתי לברך, אבל אני עושה את זה לעצמי. אני אפסוק ככה לציבור, אין לי כוח. ככה אמר לי. אחרי שנים הוא בעצמו כתב בספרים שלו הליכות עולם, חזון עובדיה, גם פעמים חזר על זה שהנה חינמה שמברכים שעשה לי כל צורכי כמו דעת הראש והר"ן, כמו ספר העיטור, והפסקים שהזכרתם בית יוסף, שלא כדעת הרמב״ם. מנהג, אם אתה עושה מנהג שלא כדעת הרמב״ם לגבי שמעתם לסחבי מנה, לגבי אביב חבלי שנה מעיניי, גם פה אתה עושה מנהג נגד מר"ן. בפרט שפה יש לנו נעלי בד. נעלי טניס, נעלי בד, זה בא לשמור עליו מעקרבים, של לעקוץ אותו עקרבים, של על אבן, ולכן יש לנו משהו שזה עשה לי כל צורכי. או מוצא תשעה באב, מוצא כיפור, מוצא תשעה באב, גם כן לובשים נעליים. מהסיבות האלו הרב היה מורה, הנה חזר בו. רואים שהרב חיפש אחר האמת. ברגע שהוא הבין בהבנתו שהנה חנמי אפשר לברך, אז הוא חלק על החידה, חלק על רבי חיים פלאצ'י, חלק על הבן יוסף חיים. יש בספר ברית כהונה, הוא כותב שצריכים לברך בקעת שעשה לי כל צורכי גם ביום תשעה באב. אפילו שהחידה הביא בקשר גודל דעת רבנו אריזל, הוא אומר, מה, יש לנו כלל, יש לנו מקובלים ופשטנים, איך ההלכה? ההלכה כמו הפשטנים, לא כמו המקובלים. נכון שהרמב״ם פוסק שלא מברכים, אבל רוב הראשונים, הראש, הר"ן, הטור, כל מה שפסקים שהזכרתי, יש עוד ראשונים, כל הרבה שלא מברכים, ולכן אומר ברית כהונה, לברך שעשה לי כל צורכי בתשעה באב וביום הכיפורים. במרדכי כרמי, היה בדורו של אברכי יוסף, היה יותר צעיר ממנו.
הוא כותב שהמנהג פשוט אצלנו מברכים שעשה לי כל צורכי ביום תשעה באב, יום הכיפורים. גם כן רבי אליהו ישראל בשו"ת כל אליהו, גם הוא כותב שהמנהג פשוט שמברכים שעשה לי כל צורכי. הוא כותב אף שרבנו האריז"ל כתב שלא לברך, לא ידעתי טעמו. הוא היה מקובל גם כן, ולא ידע את הטעמו, למה אפי הכוונה לא לברך על זה, מה יש כאן? ולכן הוא חלק עליו, על רבנו האריז"ל. כמו שאמרתי לכם, ישות, מישהו יראה את זה למרן, אחד התלמידים שלו, בחזון עובדיה, הלך אליו לפני שנים, ויראה למרן שו"ת אבקת רוחל, סימן ט' מדהים. מרן מביא בשם גאון אחד, מארי צייח, זה יהיה אחד מגדולי רבני תימן, שמרן מביא אותו באבקת רוחל, וכותב שכיו נוהגים בכל גלילותינו לעשות נגד הרמב״ם. ולברך שעשה לי כל צורכי, כמו שמרן פוסק ביורי דעה בחות מליחה לגבי מולייתא בסימן ע"ז. פוסק מרן כמו הרמב״ם, אנחנו עושים נגד הרמב״ם, אנחנו עושים גם כאן עושים נגד הרמב״ם, ולכן נברך. שימו לב, מארי צייח מביא אותו באבקת רוחל, זאת אומרת הוא היה בזמנו של מרן הבית יוסף, והוא כותב שבכל גלילותינו מברכים שעשה לי כל צורכי בתשעה באב. אז כבר בזמנו של מרן הבית יוסף היה מנהג, זה נקרא מנהג קדום. קודם כל, במקום מנהג לא אמרינן סבל, דבר ראשון. דבר שני, זה מנהג קדום. לפי מה שכותב מרן בהקדמתו, מנהג קדום הוא לא, עושים נגד מרן. גם לגבי הדבר הזה, המשנה ברורה, אבל למה אחרי אשכנזים עושים כמו המשנה ברורה? המשנה ברורה פוסק שמברכים שעשה לי כל צורכי בתשעה באב. הלבוש, העלייה רבה, פרי מגדים, גדולי רבני אשכנזים, פוסקים כך, גם פשוט תשובה מאהבה, תלמידו של הנודע ביהודה, גם כותב כך, שמברכים שעשה לי כל צורכי ביום תשעה באב. נמצא שאף שרבנו האריז"ל אמר שלא לברך את הברכה הזו, והלך בעקבותיו, הלכו בעקבותיו, החידה, חיים פלאצ'י והבן איש חי, אפילו אחרי אנחנו עושים שלא כדעתם, ולהלכה מברכים שעשה לי כל צורכי בתשעה באב. בחזורים של חזון עובדיה, המהדורות האחרות שיצא בספר חזון עובדיה, סידור חזון עובדיה, כתוב מפורש לברך שעשה לי כל צורכי גם בתשעה באב וגם ביום הכיפורים. משנה אחרונה עיקר, אדם שלא שמע את השיעור, ימצא לך סידור חזון עובדיה שיצא הראשון בשנת תשמ"ז, שם כתוב לא לברך, אחר כך תשנ"ן לברך, מה זה, איך זה יכול להיות? סתירה. התירוץ, כן, הרב חזר בו, אמר לי, אין לי כוח לסוק בענייני ברכות לציבור להגיד לברך, אין לי כוח. אבל אחר כך הוא ישב על זה, ראה כמה צירופים, ראה אחרונים שקודם שככה המנהג, כמו שהזכרתי עכשיו, כל אליהו, מאמר מרדכי ועוד אחרונים. לכן הרב לא חשש. מה תגיד, יחוש לדעת רבנו האריז"ל? אלף פעם אמרתי לכם פה בשיעור, ואני חוזר ואני אומר את זה כמה פעמים, שיש מחלוקת בין המקובלים לבין הפשטנים, עושים כמו הפשטנים, לא כמו המקובלים. כך כותב רבנו הרדב"ז, בכמה מקומות הוא כותב את זה. כך כותב הראם, 550 שנה היה הראם, רבי אליהו המזרחי, גם הוא כותב ככה. וכך כותב רבי יעקב ישראל אלגזי, כך כותב הגאון החתם סופר, ולהקת אחרונים שכתבו כך, עושים כמו הפשטנים. הבן יתלים בחידה, לא רק פה אצלנו, בהרבה מקומות. החידה מביא בברכי יוסף, מחזיק ברכה, הרבה פעמים מי שלמד את זה, כדאי ללמוד את זה, אברכים שלומדים בית יוסף על הסדר, יורה דעה ארוחיים, גמרת בית יוסף, שולחן ערוך, אתה לומד שח, ביורה דעה בעיקר צריך ללמוד שח, מדי פעם ללמוד תז. אמר פעם מורנו ראש הישיבה רבי עזרא עתיר, יש מחלוקת בין השח לבין התז, ביורה דעה הלכה כמו השח ולא כמו התז, נותנת שדד עמקים, אחי כמו השח. אדם לומד שח, לומד את הפוסקים האלו, אחר כך תעבור קצת בברכי יוסף. לפעמים הוא מעריך בברכי יוסף, קשה לקרוא כל הכל. תלמד ככה בחלקי מה שיש לך זמן, תעבור על הדברים שלו, תהיה בקיא בדברים שלו. בברכי יוסף מביא הרבה קבלה, עניינים של קבלה. אז זה נותן מקום לטעות שמרן, זכר צדיק לברכה, עזב את הקו של רבני הספרדים, והרב השתכנז. נראה כמו רבני הליטאים, חתם סופר, כמו השח, כמו הסמה, כמו רבני אשכנזים, ככה זה נראה, נודע ביהודה, הפסוק עם הפשטנים. הנה, תראה החידה, תראה רב חיים פלאצ'י, כמה הביא קבלה במועד לכל חי. וגם כן הבן איש חי, כמה הביא קבלה. אז הרב לכאורה, לא הלך בדרך שלהם. אז קודם כל אני אתייחס למה הדעה של מרן החידה.
בספר לקט הקציר, הוא נולד לפני 290 שנה, הוא קדמון, היה מרבן אלוב, שם היה בית תורה בלוב. ספר לקט הקציר כותב, נפגשתי בליבורנו בשנת תקוף סמך ג' או סמך ד', ערב קמינה, נפגשתי בשנים האלו בליבורנו, ושאלתי אותו פתגמדה, איך אתה רגיל לפסוק, כמו המקובלים, כמו הפשטנים? ואמר לי מרן החידה, שאני פוסק הלכה, אני פוסק לציבור רק כדעת מרן השולחן ערוך, שקיבלנו הוראותיו. זולת במקומות שאריה החי חולק, מי זה אריה החי? זה רבנו אריזל, אני עושה כמו דעת רבנו אריזל, וגם זה רק לעצמי אני מחמיר, ולא לאחרים. קודם כל רואים שהוא כותב מחמיר. אני מחמיר נגד החומרה. דבר שני, הוא כותב מפורש, רק לעצמי אני עושה כמו הקבלה, אבל לא מורה ככה לרבים. מה קדם אותו, הראשון לציון, רבי יוסף חזן, בספרו חקר לב. הוא כותב את זה מדעתו, וזה סותר. תראה, ברכי יוסף חושב משפט סימן קפה, כמה מעריך שקיבלנו רואות מרן, קימי נגד מרן, לא קיבלנו, פתאום פה מחולק על מרן, נביא קבלה, מה, איך זה מסתדר? נראה, אומר חקר לב, שלא כתב כן, אלא לעצמו. או לחסידים כמותו, אבל לא לכל הציבור. תקפו אותו, את החקר לב. מה פתאום, זה לא נראה כך. אבל הוא זכה לכוון לאמת. מי זה האמת? זה לקט הקציר. שהוא פגש אותו פנים אל פנים, את הרב חידה בליבורנו, וככה אמר לו פה אל פה. מרן לפעמים מסתייע בזוהר הקדוש. חלק גדולה בראשונים, מסכת מנחות. האם מניחים תפילין בחול המועד או לא? יש קהילות עד היום בחוץ לארץ, שאשכנזים, שמניחים תפילין ברכה בחול המועד. פה בארץ, כולם יודעים, חול המועד לא מניחים תפילין. בא הבית יוסף והכריע על פי דברי הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, מי שמניח תפילין בחול המועד חייב מיטה בידי שמיים. זה דבר חמור מאוד. לכן הכריע, אסור להניח תפילין בחול המועד. אז אתה רואה שהוא מסתמך בקובלים, מסתמך על הזוהר. זה משהו אחר. זה לגבי זוהר. זוהר זה תנא, זה רבי שמעון בר יוחאי. אין לך תלמוד שלנו חולק. חלוקת, התלמוד שלנו. עם הזוהר, הלכה כמו תלמוד עידן. כמו תלמוד בבלי וירושלמי, כמו תלמוד שלנו. אבל אין לך תלמוד שלנו, יש לך זוהר, כמו מקרה שלנו. תלמוד שלנו זה מחלוקת בראשונים, מסכת מנחות. כאן הזוהר מכריע, כי זה דברי תנא. שאני אומר, מקובלים, בדרך כלל, כוונתי למקובלים, רבנו אריזה, גורי הארי, המאחו, המארשו, אלו גורי אריזה, אנחנו עושים כמו הפשטנים, לא כמו המקובלים. ועל האחרון הגיע לידי איזה ספר שזה כמו כנגד אין יצחק. אין יצחק, כולו מדבר, קבלת הוראות מרן השולחן ערוך. שלושה כרכים, כללי התלמוד, כללי ספק ספקה וכללי השולחן ערוך. ישבנו על זה בזמנו למעלה מחמש שנים, זה לא יוצא מהשרוול. ובירנו את הנושא טוב. כנגד זה, מי שהוציא ספר, קיבלנו הוראות האריזה. יש קיבלנו הוראות מרן, עכשיו מי שיחולק, בסדר, אבל קודם כל שיכוון טוב, חוננו מתחה חוכמה בינה ודעת. דבר ראשון, אתה חלוק משכל, זה מה שאנחנו מבקשים. דבר ראשון, מותר, התורה בקרן זווית, יכול כל אחד לחלוק, אבל אתה חלוק משכל. ועוד דבר, אתה חלוק בלשון טובה, לשון מכובדת, לא עוד בשוק אחד, בואו תראו מה הוא כותב. וכמה אני מצר על כך, המחבר הזה, אני לא אומר את שמו, כמה אני מצר על כך, שיש רבנים שאומרים, קיבלנו הוראות מרן. מי זה יש רבנים? ביניהם מרן זצ"ל, כן? וחס ושלום לומר כן. קיבלנו הוראות רבנו אריזל, ואותם חכמים נעדרה מהם האמת הנהדרת, ומנסים להרחיק את שלומם עיני ישראל מלנהוג שאת הפוסקים הספרדים, שכולם פה אחד החזיקו, תראו תכף שזה לא נכון, החזיקו בשיטת הפסיקה פי דברי רבנו אריזל. ממשיך ואומר, וביות שראיתי שיש מהם, שדבריהם עיוות האמת ועמדת השקר. תרומה הוא כותב על מי שאומר שקיבלנו הוראות מרן. בעוונות הרבים בא היצר לקטרג ולערער בדור עלוב זה, נכון, דור עלוב זה שיש אחד כזה. קמו להם אחדים אשר נעדר מהם אור החוכמה הפנימית וערכה, ואין ספק בליבי שבקרוב בימינו כל השוגים והטועים הללו יחזרו לדרך האמת, לפסוק תמיד כמו דעת האריזה. טוב, אתה רוצה להגיד כמו דעת האריזה, בסדר.
ואתה כותב מילים כאלו, חס ושלום, האמת נהדרת, עיוות האמת, כל השוגים והטועים, איזה מילים אלו? על מי אומר את זה רבותיי? 200 רבנים שסמכו את הוראותיו של מרן, עליהם הוא אומר את הדברים האלו. בדורו של מרן, לא רק זה, אחרי דורו של מרן, היו כל כך הרבה רבנים, אנחנו כתבנו בעין יצחק חלק ג' 133 גדולי דורות שגדרו, קיבלנו הוראות מרן. אחר כך הוצאנו עוד מהדורה בשם מעתיקי השמועה. ושם הבאנו למעלה 200 גדולי הדורות, מדורו של מרן עד לפני 50 שנה. שכולם קודמים קיבלנו הוראות מרן. הראשון מהם היה המערנח, גדול חכמי איטליה לפני 400 שנה, מרי מינץ, שהיה מכונה מרי מינץ, אבל היה מרם פדאווה. מרם גלנטי, ומשה גלנטי, הראשון לציון הראשון. ראשון לציון שהיה אחריו, מהרם בן חביב, רבי שמואל אבן דנן, אחד מגדולי רבני מרוקו, כנסת הגדולה, מרן החביב, 300 שנה, גינת ורדים, 300 שנה, חוות יאיר, בית דוד, רבו של מרן החידה, הפרי חדש, למרות שהוא חלק על מרן כמה מקומות, אבל הוא כותב, קיבלנו רואות מרן, פורש כותב את זה, הפרי חדש, רב חיים אבולפיה, אב בדין בטבריה לפני 300 שנה, ביעקב פרצ'י, היה אב בדין בירושלים לפני 280 שנה, שוט הלקט, רביד הזהב, פעולה צדיק, זה כאן משפט ביעקב, ספר בקשר לומר בשלמה אבן דנן, גאוני אשכנזים, היעבץ, פרי מגדים, ביותן אייפשיץ, דברי חיים ניצן, אבי שלמה לניאדו, חלב, כולם קודים, קיבלנו רואות מרן. אומר לך, על כולם, עיוות האמת, עמדת השקר, כל השוגים והטועים, האמת נעדרה מהם, ככה אתה כותב גדולי עולם הללו? על מי אתה כותב את הדברים האלו? איך אפשר ככה? כל אחד ככה. הוא אומר, אנחנו נוצאים בדור עלוב. נכון? נוצאים בדור עלוב. לא רק זה. רבנו אריזל, ידוע שהוא עצמו היה מכבד מאוד את מרן הבית יוסף. הם היו מחותנים. הבן של מרן לקח את הבת של אריזל. היו מחותנים ביניהם. והיה מכבד אותו מאוד. יש בשו"ת אבקת רוחה בסימן קוף למדבר. שאלה מעט מוהרר המקובל האלקי רבי יצחק אשכנזי. מי זה? זה רבנו אריזל. הוא שואל את מרן שאלה בהלכה בחושב משפט, ומרן עונה לו. מה רואים? שרבנו אריזל הוא פונה למרן לבית יוסף, יורנו מורנו מה ההלכה בדבר הזה. מעניין. רב פעלים, חלק ג' סוד השרים סימן ט', יש לו בסוף סוד השרים על הקבלה, כתב לא יכול להיות. אבל ברור לי שזה לא רבנו אריזל. מה, אריזל שאל את מרן הבית יוסף? הוא היה גדול מכולם רבנו אריזל. האדמו"ר מאחד האדמו"רים, הוא כותב על מה, שאריזל היה גדול ממרן פי אלף. למה לא פי 900? לא יודע. פי אלף גדול ממרן. כך הוא כותב. אבל לא יכול להיות שכאשר אומר רב פעלים, שאריזל שאל את מרן הבית יוסף, זה אחד התלמידים. שלח מכתב ביים, וכתב בשם רבנו אריזל. ומרן ראה חתום על זה רבנו אריזה, חשב שרבנו אריזה שלח את זה, זה לא רבנו אריזה, ברור לי שרבי אריזה לא ישלח מטעם למרן. זה פלא פלאים, ספר טוב מצרים, הוא בערך, יש לו ערכים, ערך יצחק לוריה, שם הוא דוחה את דבריו של הרב פעלים. מה אתה נבעל? למה בית יוסף, למה שאל אותו אריזה? כי אריזה לא ידע חושב משפט, כי עדיין לא יצא בית יוסף על חושב משפט, לכן הוא לא ידע את זה עדיין, לכן שעה שאלה ממרן לבית יוסף, כן, זה אריזה. לא ולהגיד שזה תלמיד כתב בשמו של אריזל. בא רבי יוסף חיים, ברב פעלים חלק ד' סימן ב' סוד השרים, חוזר בחזרה. הוא אומר, לא, לא נכון, זה לא רבנו אריזל, זה התלמיד שלו כתב. מה, למה? יכול להיות באמת שאריזל שייך שאלה, כי הוא ידע מי זה הרכו של מרן הבית יוסף. זה בפשט וזה בקבלה, כל אחד בתחום שלו. וכי התורה ניתנה לכל עם ישראל להיות כמו כולם מקובלים, לא, יש לנו עם ישראל, מיליונים יש בעם ישראל, תמיד בכל הדורות, עשו כמו הפשטנים. החידה בשם הגדולים, ערך רבנו אריזל, הוא כותב, ראיתי תשובה מרבנו אריזל למרן הבית יוסף, כותב החידה, ומרן דן בדברי אריזל ודחה את דבריו מכל וכל, ולא פחד ממנו. זה כותב החידה על מרן הבית יוסף, שהוא ראה תשובה של רבנו אריזל, והוא דחה דבריו מכל מקום. רואים את היחס איך היה ביניהם. קודם כל, התווכחו ביניהם בתורה כדקה של תורה. אני יודע אם סיפרתי פה, אפילו אם כן, ראוי לחזק, מדי פעם מספר, יש ספר תחלת מודרכיים, של הגאון המהרש"ם, לפני 100 שנה. זה ספר על התורה.
לא יודע אם יש את זה היום. אני קיבלתי את זה מתנה מהבר מצווה מאחד הפרסים, התלמידים של הרב פה, ושלח לי את זה מתנה. וזה ספר יפה על התורה, יש לה גם הקדמה יפה. תשמעו אותו מה הוא מספר בהקדמה. חג סוכות. שעתי בסוכה ואני לומד. נפלה עליי תרדמה, והנה אני חולם. השכן שלי קיבל איזה התקף לב, ועלה למעלה. מת. אני רואה אותו למעלה עולד, ליד הבית דין של מעלה, ודנים אותו על כל מעשיו. מה עשית ביום הזה? הרוב היה זכויות. הוא שכן של המערשם. איך לא יהיה כולו זכויות? טוב, רצו להכריז עליו גן עדן, אשריו. פתאום בא איזה מלאך, לבוש שחורים, מלא עיניים, רץ, רץ, רגע, רגע, רגע. אני נבראתי מהאבון שהוא עשה ביום פלוני ופלוני שחיה מיטה בידי שמיים. צריך לבוא לארץ, חב שלום, תונת דרכים, או כל שם מרחם. מי אמר שזה מיטה בידי שמיים? בדין שמעלה, היו תלמידי חכמים, היו להתווכח. ועם רמב״ם, מביא סתירה, עם תוספות, עם זה, דנים, דנים, לא ידעו מה להכריע. זה אומר בקום וזה אומר בקום. הביאו אותי למעלה. ספר אמר שם. אני עולה למעלה ואני רואה את הדיינים מתווכחים ביניהם, וזה השכן שלי עומד שם כבעל דין. שאלו אותי, איך ההלכה בדבר הזה וזה? הוא עשה כזה עוון. מה זה? זה עוון דאורייתא, דרבנן, מה? אתה נהיה מיד. יש כסף משנה, וכותב מפורש שזה דרבנן, זה שבות. זה לא צריך לבוא לארץ פה, למטה בידי שמיים, לא צריך. מקסימום בשמיים יקבל איזה עונש, יהיה איזה שיעור כללי. באיזה רב גדול אחד, שהוא אחד הוא לא ייכנס, עונש. אבל לא צריך לבוא לעלו וזה, בסדר, גן עדן. אמרתי, זה יצא הקרוז, זכאי. זכאי, ותוארתי, והנה חלום, כל חלום. לא, עמוד שם מדברו. המשכתי ללמוד, והנה בערב, מגיע עליי איזה שכן אחד אחר. הרב שמע מה קרה לשכן שלנו? וכן, היה בשעה שתיים בצהריים, נכון? מאיפה הרב יודע? מה זה, מי הביא אותו לעולם הזה בחזרה? אני הבאתי אותו לעולם בחזרה. הוא פסק שזה זכאי, חזיר אותו בחזרה לעולם הזה, חזיר אותו. אז הוא אמר, מה, זה ככה, החלום הזה הוא נכון? יוצא עכשיו. אני אמרתי להם, שיש כסף משנה, אני חייב לבדוק את זה. קם לספרייה מיד, פרק תדוו מלכות פסולי המוקדשים, הלכה ת'. שם כל ההלכה הזו מובאת, מה שדנו אותו בשמיים. זה מעניין, כל אחד אחר כך יסתכל לראה. עוד הפעם, פרק תדוו בלכות פסולי המוקדשים, הלכה ת', שם כתוב שהאדם הזה היה פטור. אחי, מה זה כוחו של מרן? במטיפת השמיים. שם פוסקים הלכה כדעת מרן. אם לא היה מרן פוסק ככה, חף שלום היה צריך לבוא לפה לעולם הזה, ביטה בידי שמיים צריך להיות. זה כוח של מרן לבית יוסף. יש ספר, סיפורי חסידים, של הגאון הרב זמין. הוא מספר על רבי אליהו יוסף ריבלין מפלוצק. אני לא יודע מי זה, אבל אחד מהגדולים כנראה. יש ספר תולדות חכמי ירושלים. אז בחלק ג' שם כתוב עליו, כן, על הרב הזה. רבי אליהו יוסף, אולי קורא משפחה של ריבלין, טוב? רבי אליהו יוסף ריבלין מפלוץ. הוא מספר שהוא נחלה באיזה מחלה, שהרופאים אמרו, די, נואש לחייו. טרפה, ימות, כמה זמן ימות. ואז היה בסכנה גדולה, הוא הלך אז לרבנים של הדור, אמרו לו, תשמע, מה שיש לך אתה, במעיים, בקווה, מה שיש לך אתה, לדעת מרן הבית יוסף, זה לא טריפה. אפשר לחיות עם זה שנים. לדעת הרמה, זה טריפה. אתה נמצא עכשיו פה בפלוצק, זה ארצות אשכנז, כמו הרמה פוסקים בשמיים, אז אתה תמות. אם במה זה טריפה, גם אתה טריפה, ותמות. שם יד ארץ ישראל, ותגור בארץ ישראל, כמו דעת מרן. הוא מיד נסע לארץ ישראל, גר בארץ ישראל, הוא כתוב שמה, קם ונסע לארץ ישראל, וחי שמה למעלה מ-20 שנה יותר. למה? כי בארץ ישראל זה מרן דעתרה, מרן הבית יוסף. לפי דעתו, זה לא היה טריפה, אז הוא לא היה טריפה. זה מספר בספר סיפורי חסידים. אני לא יודע אם זה סיפור, זה 100% נכון. הספר הזה, סיפורי חסידים, אומרים עליו, שהוא לקח, היה לו סק של שמות, סק של סיפורים, לקח שם מכאן, שם סיפור מכאן, והדביק אחד לשני. לא יודע אם זה נכון. הוא היה גמרא רבה, אבל הוא רצה לעודד את העם, כמו שהיה עשה אז הרב למן, שהוציא כמה סיפורים, היה השכלה ארורה, רצה לשכנע, סיבות שהוא רצה לספר. אבל הסיפור הזה מראה לנו, מה זה כוחו של מרן? הבית יוסף. היה פה ברוחף למעלה, אחי, הגאון הרב יעקב, זכר צדיק לברכה. הוא הושפע כנראה עם כמה חברים שלו, עיראקים, שאמרו לו שהרב עשה לא בסדר.
הלך, עזב את החידה, את חי פלאצ'י, את הבסף חיים, את הקף החיים, כל הבני העיראקים. למה עשה ככה הרב? צריך לעשות כמו המקובלים. אז הוא דיבר ברוחוף, לפני שהוא נפטר כמה שנים, ואמר שצריכים לפסוק כמו המקובלים, כמו החידה, בהלה מכבודו של מרן האבא, הוא חלק על הרב. כמו שהבן עברה בן הרבם חלק, אז גם הוא חלק. אבל מחילה מכבודו זה לא נכון. מה, הרב רק שינה את זה? עד שהיה הרב, אז כל רבני הספרדים, כולם, עשו כמו דעת האריזל? זה לא נכון, זה שקר. למה זה לא נכון? תראו, כנסת הגדולה, הוא היה מגדולי רבני הספרדים, רבי בן אשתי. פסק כמו הפשטנים, הוא כותב מפורש, פשטנים המקובלים כמו הפשטנים אנחנו עושים. הפרי חדש, הרב שער המלך, דברי יוסף, רבי יוסף אירגס, מאמר מרדכי, רבי מרדכי קרמי, כל אלה פוסקים שלא כדעת אחידה, החקרי לב, השלמי ציבור, שוט מעט מים, סף הכל עלייה, רבי אליהו ישראל, כנסת ישראל, ירח יעקב, פקודת אלעזר טובו, הוא היה מגדולי רבני מרוקאים, ברית צדיק, מרש קצין, ברית כהונה, יישא ברכה, ברכת יוסף, כל אלו ספרדים, כולם קודמים עושים כמו דעת הפשטנים, כמו המקובלים. אז איך הוא אומר שמרן עזב את הרבנים הספרדים, עשה כמו אשכנזים? זה לא נכון. עכשיו, אשכנזים זה פשוט. הסמה, השח, התז, נודע ביהודה, שגת אריה, בקוויגר, חתם סופר, כל אלו עשו כמו הפשטנים. אבל אני אומר, גם רבני הספרדים, הרב לא עזרת בני הספרדים. תראו כמה פסקים ספרדים הזכרתי לכם. 30, כמה הזכרתי לכם? 20, 30? שכמה עושים כמו דעת הפשטנים. לכן, מחילה מכבודות של החכם יעקב אחי, הוא לא צדק בדבר הזה. לפי זה, רק כן הולך, מה שכתבו, הוציאו סידור, זה נקרא תהילת יצחק, שם כתבו בפשטות, מקובלים ופשטנים, הלכה כמו המקובלים, כמו הבן יוסף חיים. בסדר, איך אתם מתעלים כל הפוסקים האלו? עוד אין בכלל יודע את זה בכלל. כל הפוסקים האלו, הקנג, פרי חדש, שער המלט, דבר יוסף אירגס, מאמר מרדכי, כל אליהו, כל מה שהזכרתי עכשיו, כל אלו. לא, כמו המקובלים, זה טעות הדבר הזה. זה צריך, הדף הזה שכתוב בהקדמה, צריך לקרוע את זה. פעם אמרו לרב, הרב זה משהו לקרוע את זה דף. אמרו לרב, צד שני כתוב דברים טובים. אמרו לרשע על משכנו, תקרא את הדף הזה, אסור להשאיר, אל תשכב עולך עבלה, לא להשאיר דברים כאלו. אתה בא להפך עלינו את הדברים, כל העם ישראל תמיד עשו כמו הפשטנים. אז הבן איש חי עשה כמו המקובלים, בסדר גמור. מה, אחי הבן איש חי, הוא היה אדם גדול. אף אחד לא בחר שלום, כי הוא זה לפגוע בקודו של הבן איש חי. אבל יש לנו עוד פוסקים, יש עוד, יש את החקרי לב, יש את הקנג, יש את הפרי חדש, יש את השער המלך, יש דולי עולם, יש לנו כנגד זה. לכן לא צריך להתבהל. תמיד אנחנו נעשה כמו הפשטנים ולא כמו המקובלים. יש עוד דבר שאנחנו בתשעה באב עושים נגד דעת מרן. דבר אחד אמרנו לגבי שעשה דיקות צורכי. המסקנה, אני קצת הסתעפתי, כן? אבל תזכרו, המסקנה שאנחנו מברכים שעשה דיקות צורכי בתשעה באב ויום הכיפורים. יש עוד דבר. בגמרא מנחות, מ"ג על עמוד ב', חייב אדם לברך בכל יום 100 ברכות. איך עושים? מה זה 100 ברכות? אדם שהולך שום בלילה מברך ברכת המפיל. כשאוכל, ילך לתלת ידיים. ברכת המוציא, 4 ברכות של ברכת המזון. רוצה לשירותים אשר יצר. אדם עושה חשבון, ברכות השחר, העמידה, יש לו סך הכל ביום, יש לו 100 ברכות. נו, מה יעשה אדם כשהוא מתענה בתענית? אין לו המוציא, תלת ידיים, ברכת המזון, כל זה אין לו. מה יעשה? אומר רבי יוסף, שלכן משלים את 4 ברכות שמניח תפילין גם במנחה של התעניות. הנחת תפילין בבוקר, תשעה באב, תניח גם במנחה. ותברך, אדם שמניח תפילין כמה פעמים ביום ועשה היסח דעת, ודאי, שמברך, יצא לשירותים, את התפילין הוציא אותם, חזר בחזרה, מברך, זה לא כמו טלית, ולכן מברך, אז מרוויח עוד ברכה. אשכנזים מברכים, 2 ברכות, להניח תפילין ועל מצוות תפילין. איך הם מגיעים ל-100 ברכות? גם אדם שמתענה. זה דברי בית יוסף בסימן מבב. רואים מכאן מקור למה שנהגו להניח תפילין ביום התעניות במנחה. אבל מי שיעיין טוב יראה, זה לא במנחה במקום שחרית, לא. זה בא להביח 100 ברכות. אז מה פירוש? הנחתי תפילין בשחרית ומניח גם במנחה. ולמה בשחרית? כי כל מי שקורא קריאת שמע ולא תפילין, כאילו מעין את השקר בעצמו. אתה קורא קריאת שמע בזמנה, צריך להניח תפילין, לקרוא קריאת שמע. תוספת גם במנחה. ביום 9 באב, יש בכלל מחלוקת בראשונים, יש שאומרים, מהר"ם מרוטנבורג, הוא כותב, תשעה באב זה לא שונה מאדם אבל
ביום הראשון שלא מניח תפילין. איך פאר תחת אפר, איך ייתן תפילין שהוא רוצה מועלת באפר קרנו, גם תשעה באב, וזה הרבה יותר חמור, יום מר ונמהר שנחרב בבית, השכינה גלתה, ולכן ביום הזה לא מניחים תפילין. זה דעת המהר"ל מרוטנבורג. אבל כל הראשונים חולקים עליו, לא צריכים להניח תפילין גם ביום תשעה באב. המהר"ל בשולחן ערוך כותב, עשה כמו איזה פשרה, לא מניחים תפילין, אי אפשר אדם יום שלם שלא יניח תפילין. הלכה לא כמו מהר"ל מרוטנבורג, זה לא דומה לאבל. אבל עכשיו נפטר לא מת, עכשיו זה אבלות חדשה, חמור. זה אבלות ישנה, 2000 שנה, זה פחות חמור. ולכן תשעה באב כן מניחים תפילין. אבל מרן כתב, נוהגים, מדגיש, נוהגים, מנהג, לא הלכה, נוהגים שלא מניחים תפילין ביום תשעה באב בבוקר, בשחרית, אלא במנחה. זה כותב לנו מרן. אבל המנהג בדבר הזה, שלא כדעת מרן. הנה עוד דבר אנחנו עושים. דבר שני, בתשעה באב, שאנחנו עושים שלא כדעת מרן. יש ספר חיים וחסד מוספיה. יש בסוף מנהגי חכמי ירושלים. זה חכמי ירושלים לפני 500 שנה. זה לפני מרן השולחן ערוך. שם כתוב מפורש שהמנהג פשוט שמתעטפים בטלית ומניחים תפילין ביום תשעה באב בשחרית. זה מנהג קדום לפני 500 שנה, לפני שפשט החיבור השולחן ערוך. השולחן ערוך יצא לאור משנת שין יוד א' עד שנת שין תדוו. יש לי אור חיים, יודע, בני עשר וחוש המשפט. ולפני כן היה, זה החיים חסד מוספיה, מביא שם השם חכמי ירושלים, לפני 500 שנה. זה היה לפני כן. אתה רואה מכאן שמנהג קדום בדבר הזה, נגד דעת, נגד דעת מרן השולחן ערוך. כך כותב כנסת הגדולה, כך כותב מרן החידה, כך כותב שולחן גבוה, כך כותב ביהודה עייש במתי יהודה. היה אחד גדולי רבני המערבים, שפכן הזכרתי אותו, רבי אלעזר בן טובו, יש לו ספר פקודת אלעזר, היה יש, ראש ועד, ועד הרבנים המערבים, והוא כותב, כשהוא היה בא לירושלים, הגע ממרוקו, שם לא היו תפילין בבוקר, עשו כמו דעת מרן, הוא ראה פה שעושים כולם מכין תפילין, שינה את מנהגו, שלא יפרוש מן הציבור, והניח תפילין בשחרית בבוקר כמו, רק מה, הוא היה מוציא את זה בעד אחרי החזרה, החזרה היה מוציא את זה. בסדר, הוא נהג ככה. אבל אנחנו נוהגים כל התפילה כולה, רק אחרי התפילה, אחרי עלינו שבח, אנחנו מוציאים את התפילין, ומקפלים אותם את הטלית, ואז נושאים על הארץ ואומרים את הקינות. אבל הם מתפללים, טלית התפילין. זה כנסת הגדולה, שולחן גבוה, מטה יהודה עייש, מועד לכל חי, שרב חי פלאצ'י, בית עובד, שמחה לאיש, ראשון לציון עשה ברכה, שמחה לאיש, וכף החיים, כל הגדולים. פלא, הגאון הרב משאש, זכר צדיק לברכה, הוא בא פה לירושלים, שנת תשל"ח, מרן הביא אותו. אז טדי קולק היה ראש העיר, שום פנים הוא לא רצה אותו. הוא אומר, למה להביא מישהו ממרוקו? יש לנו רב ציוני, רב של נתניה, שיש לו כל מגילת העצמאות, כמו שחמה על המה, הוא שם מגילת העצמאות מול הבית שלו. הוא ציוני שלנו, למה להביא אחד ממרוקו? הרב היה צריך לעבוד קשה, לשכנע אותם, שיש הפרש גדול בתורה בין המשש לבינו, זה גדול בתורה, זה מאוד ענש, ישב בבית הדין, סבד למשפטים, ודיבר עם אחד אחד, אני זוכר שהרב עבד, יותר מה שעבד הבן שלו, הרב עבד לו ממש בסירות נפש, בסוף הרב הצליח. לילה קודם, הרב שלוש קורא לרב משש, תשמע, אני מחר נבחר לרב של ירושלים, אתה באת עכשיו ממרוקו, אתה תתבזה, באת ממחר ואתה לא תבחר, תשמע ממני, תוציא את המעמדות שלך. באמת? הנה הרשימה, זה הבטיח לי, זה הבטיח לי. זה הבטיח לך, זה הבטיח לך עובדיה משהו אחר. משקרים עליו, לא נכון. זה מיד נסע למרן. וככה אני צריך... אני מצאת את המעמודות שאני חוזר למרוקו, אני מתבייש. מה, אני אשפך דמי? לא... למה, מה? ככה אמר לי הרב שלוש. לא תשמע לו, מה פתאום? זה פוליטיקאי, לא תשמע לו. תמשיך את המעמודות שלך, תמשיך. ואז המשיך ומחושב ניצח בגדול, ניצח ונהיה פה רבה, והרב מאוד אהב אותו. הרב לא מרוקאי, לא רגיל לנשק, אבל אותו היה מנשק אותו. שר אותו, היה מתנשק אותו וגם ממשק את הרב. היה להם אהבה גדולה מאוד. התווכחו בהלכה, עת והב בסופה. אני מתפלא, גם הרן התפלא, גם אנחנו. הוא בא פה לירושלים, רואה מנהג ירושלים, עושים כולם מנהג קדום. נכון שזה גם על פי הקבלה. הוא חשב שאנחנו עושים את זה לפי הקבלה. אז הוא מבקשה, מה אתם עושים כמו הקבלה? אתם פשטנים, כמו פשטנים. אתם... זה לא בגלל זה, זה מנהג קדום, שעושים את זה מאז ומתמיד, כמו שהביא חיים וחסד מוספיה וכל הפסקים שהזכרתי.
אבל הוא כנראה לא ידע את הדברים האלו, הוא חשב כמו המקובלים, ולא, אנחנו לא מקובלים, צריך להחזיר פה בירושלים את מנהג מרוקו, לא נניח תפילין בשחרית, רק במנחה. הרב זונו דיבר איתו, ניסה לשכנע אותו, תראה, אתה באת עכשיו בירושלים, יש פה גדולי עולם בירושלים, יש לך את הרב עזרעתי, יש לך את הרב לניאדו, יש לך את כל חכמי הספרדים, רבי יעקב עדס, הם ראו את זה ברבותיהם, ורבותיהם ורבותיהם, דור אחר דור, כולם עשו ככה בירושלים, מלפני 500 שנה מניחים תפילין בתשעה באב בשחרית, למה קודם שינה את המנהג? הולך למקום שנהגו, למקום שלא נהגו או איפך, ואין דעתו לחזור, אבל זה כמנהג המקום שבא לשם. אבקת אוכל, וכי מור חולק על אבקת אוכל וסימן רשת ב', כמה כמה בטיל, כמה שעה מתווכח איתו, הוא נשאר בדעתו, ושלא, לא לניע תפילין, להחזיר מנהג מרוקו. אבל הרב רק נשאר בדעתו, והרב בספרה, תחשבו, קודם כל זה מנהג קדום, ורק כמרן כתב בשון של נוהגים, מרן כתב, ואם להוכיח שנגד מראה מרות ריבו, חייבים בתפילין גם ביום תשעה באב. ואיך להגיד קריאת שמע בלי תפילין? ולכן פעלים שחרית עם תפילין. לכן אני אומר, לא לעשות אגודות אגודות. להחזיר כולם מנהג ירושלים, שזה מאבות אבותינו, זה כל חכמי הספרדים כמו שהזכרתי. וגם מרוקאים, ויעשו כולם אגודה אחת. תראו לכם, אם התימנים יעשו משהו אחר, והמרוקאים משהו אחר, והתוניסאים משהו אחר, למי נשאר מרן? לפרסים? למי נשאר מרן? מרן זה לכולם, כל הספרדים, כל דת המזרח. צריכים להחזיר עטרה ליושנה, ויעשו כולם אגודה אחת, כמו דעת מרן לשולחן ערוך, וזכותו יגן עלינו, אמין. חזק וברוך. שמעו את השיעור בתחנות הלוויין, שמעו את השיעור דרך רדיו קול חי, רדיו מורשת, דרך המלך, ערוץ 2000, מכה דעלמה, יברך התחון, ויזכה התחון, וישבע בקוצר התחון, שכולם יהיה בריאות יתנה, ונוערה מעלה חוטמים ושנים, אמן כן יהי רצון.